תתחווה גם, תתחווה. קטן סביבון קטן, היכן אתה מסתתר? אולי בארון, אולי בחלון, אולי מתחת לפסנתר. סביבון קטן, סביבון קטן, היכן אתה מסתתר? אולי בכורסה, מעל הכורסה, גלל מיד ולא יותר. אני מציץ קו, אני מציץ קו, עוד מעט אצא בחנוכה, בחנוכה, אני כה מרוצה. מה לנו תספר? מה הוא מספר, איתני? נס גדול היה פה. לכם מה אני אומר?